את שומעת? כן. לא שמעתי אותך בזה, בשיחה הקודמת. מה אתה צריך? לא, שומעת? מישהו אמר לי שפעם שעברה עשו לו את זה, ואני לא יודע מה, בסוף כל הזה, שפעם שנה שעברה אמרו לו, הכל יתקבל לך בזה, הכל, ימי חופש יתבצרו לך שנה הבאה. מה יש לה? עכשיו זה אצלי היה הבעיה. מה אתה צריך? אני אומר, דיברו איתי ואמרו לי ששנה שעברה היה איזה עובד שאמר לי שהמבטיחו לו שכל ימי חופש יגיעו לו לשנה הבאה, בסוף הכל ימחק לו בתלוש, משהו כזה. תגיד לי, למה אני מנהלת איתך את השיחה הזאת? למה אני מנהלת אותך? כי עכשיו אתה אומר לי, אז אולי לא תעשי לי? לא, אז אני רוצה... לא יודעים אם אני אעשה לך או לא, לא מעניין אותי עובדים אחרים. לא, אני יודע שתעשי לי. תקשיב, תבחר לחסוך למעצמות. אני אמרתי מילה, המילה שלי היא מילה. אין בן אדם בעולם שהבטחתי לו משהו ולא קיימתי. סגור. מי שמספר לך סיפורים אתה בוחר לך. הוא סתם מפחיד אותי, סתם מפחיד אותי. אז תקשיב, די, בחייה, תפסיק להתחייג אליי, הכל בסדר. אני אמרתי לך לא לדבר עם אחרים ואתה ממשיך לדבר. לא דיברתי, אני לא אמרתי את זה. לא, סתם שאלתי, נסביר לך ענת, שאלתי אותו כמה ימי חופש שלך, הוא אומר לי שאל לי 10. אמרתי לו, אז מה אתה עושה עם זה? הוא אומר לי, אני אנצל את זה השנה, כי אני לא יכול להעביר את זה לשנה הבאה, פעם שעברה דחקו אותי. זה מה שהוא אמר לי, אבל לא דיברתי איתו עליי בכלל. אני מילה שלי זה גם מילה, ענת. אני אמרתי לך שיעבור לך ימים, אתה היית במילואים, אני לא אפגע בך. תודה רבה, אין עלייך. זה ותעזוב את זה. סגור, אני משחרר את זה, תודה רבה, אין עלייך, תודה רבה. ביי ביי.